שירה? מה עשית שם? כלום, אני חייבת לעוף. רגע, חכה שנייה. אמרת שאת גרה אצל חברים. אני יכולה להסביר. אין צורך, אני הבנתי. את שיקרת ואת חזרת לגור במחסן. למרות כל מה שקרה ובניגוד להוראות. שירה, אני צריך לדווח על זה. אבל אין אני... אין אבל. זה החוק. קרמלה, אם את מדווחת עליי, מסלקים אותי מכאן שוב. מהבית ספר, מהחברים שלי, מהחיים שלי, מאיתי. בבקשה. כל מה שאני יכולה לעשות זה לתת לך 24 שעות לנסות למצוא פתרון, במקום לגור בו. כי אם לא... תודה. תגידי, לחטא ואין איזה חוק שבטוסטר אסור לעשות שיעורי בית, אלא רק דברים כיפים? זה לא שיעורי בית. אוקיי, מזל. האמת שהתפנה לי המון זמן עכשיו, אז חשבתי אולי נלך לסרט או משהו. הרבה זמן עשינו משהו כיף ביחד. האמת היא, זה לא זמן טוב עכשיו. אוקיי. לנו אמא, סליחה. אני, זה לא שלא בא לי, פשוט... קרמלה גילתה ששיקרתי וחזרתי לגור במחסן, אז עכשיו היא רוצה להעיף אותי ולדווח עליי שוב. אז אני צריכה מקום לגור בו, בשביל זה הרשימות. אני בודקת אפשרויות. רגע, ומה עם איתי? כבר חשבנו על זה, אבל ההורים שלו בחיים לא ייתנו לי לגור איתו. אוקיי, אז יש עוד אפשרויות? לא. תגידי, שירה, את יודעת מה זה מפגש אינטרסים? אני יודעת מה זה מפגש הסטייק. הייתי שם המון עם אמא שלי. א', בשר זה רצח. ב', מפגש אינטרסים זה כששני אנשים צריכים דברים משלימים. למשל, אני סתם נותנת דוגמה, מישהי שרוצה להיות עם חברה נורמלית, שעושה דברים נורמליים, ומישהי שנייה שצריכה מקום לגור. אז אם מישהי הראשונה תארח את המישהי השנייה, שתיהן יקבלו את מה שהן רוצות. מפגש אינטרסים. את רצינית? מעולם לא הייתי יותר רצינית מזה. אולי חוץ מבת מצווה שלי. אני לא יודעת מה להגיד. את לא צריכה להגיד כלום, פשוט תתחילי לארוז. נראה לי שכבר היום אנחנו עושות מסיבת פיג'מה. יואו! מי שהזמין המובילים. או, כמה זמן, התגעגעתי. כרמלה שיגעה אותי עם העריכה של הסרטונים מהטקס. אני לא מבין למה הסכמתי בכלל. אולי כי אתה עמוסים. יש מצב, יש מצב. טוב, אבל עם כל הכבוד למקסימות שלך, אמה היא הגיבורה שלי. מה, מה קורה עם זה? היא שאלה את ההורים שלה כבר? היא אמרה שתדבר איתם היום, אבל שלא תהיה בעיה. אז גם יראה שאני נשארת בסביבה. כן. מה עכשיו? איך שהיא מי? קרמלה. יש להם בעיה עם אחד הסרטונים והיא צריכה את הכרטיס זיכרון. דחוף. זה בסדר, לך. שלא תחשוב שאני מעכבת אותך עכשיו, זה מה שחסר לי. לא צריכה שתשים עליי עין עכשיו. אני אשאר פה, אני אמשיך להרוס, ואחרי זה אתה... די. אני חושב שאנחנו יכולים להשיג את הסרטון שנמחק. מה? הסרטון מהמצלמות אבטחה שנמחק. איך? חשבתי שזה אבוד. אולי לא. אולי גם למצלמות אבטחה יש כרטיס זיכרון. אז החומר שנמחק, אולי נמחק מהארכיון, אבל נשאר עדיין על ה... בכרטיס בתוך המצלמה, איתי, אתה גאון! טוב, תקשיבי, אני ארגן לנו מברג, אנחנו נפתח את המצלמה, הכרטיס אמור להיות בפנים. אוקיי. איתי, בוא רגע, יש לך פה כזה... מה? פה.